של גאולה, אבל העיקר שזה יהיה בתוך הלב, והשמחה תפרוץ מתוך הלב. אנחנו נתחיל ככה את חול המועד כמו שצריך. אנחנו באמת רוצים מפה גם להזכיר למעלה על השמיים, שמה שאנחנו עושים עכשיו בעצם זה הכנה, הכנה בעזרת השם למשיח, לבית המקדוש, כי ככה בדיוק יהיה בית המקדוש, כולם יעלו עם הכלים, והשמחה תפרוץ מבני ברק לירושלים. אמן. אז אנחנו באמת רוצים שתהיו איתנו, כי זה לא הופעה, בסך הכול ערב ביחד, כולנו ביחד, בעזרת השם, נעשה את זה היום.